אז קצת היסטוריה. מה קדם למה? האם חנוכה לפורים או פורים לחנוכה? אז ככה, תלוי מה שואלים. אם מבחינת סדר ההתרחשויות או מבחינת מעגל השנה. במעגל השנה כולנו יודעים, חנוכה קודם כל, ולאחר מכן מגיע חג הפורים. אבל מבחינת הסדר ההיסטורי זה קרה בדיוק הפוך. וזה חשוב לדעת קצת היסטוריה על תולדות עם ישראל. קודם כל התרחש נס חג פורים. חג פורים התרחש תחת מלכות אחשוורוש, מלכות פרס ומדי. התקופה הייתה תקופת הביניים בין חורבן בית ראשון לבין בניין הבית השני. עם ישראל היה 70 שנה בבבל, חלק מהם, בתוכם 52 שנה, תחת מלכות פרס, ושם התרחש נס חנוכה עם מרדכי ועם אסתר, כאשר מרדכי היה מהסנהדרין, אסתר הייתה בת דודתו, שהוא לקח אותה, אחשוורוש לקח אותה לאישה. נס חנוכה התרחש כמעט 200 שנה לאחר מכן, כאשר עם ישראל היה בעיצומם של ימי הבית השני, תחת השלטון היווני, השלטון הבא אחרי שלטון פרס היה שלטון יוון, ואז בעיצומו של ימי הבית השני, כ-200 שנה לפני החורבן, קצת פחות, בערך כ-150 שנה לפני הספירה, התרחש הנס המפורסם של יהודה המכבי, נס חנוכה, הדלקת החנוכיה. אז כך, למרות שבמעגל השנה זה מופיע חנוכה ראשון ולאחר מכן מופיע חג הפורים, מבחינת סדר ההתרחשויות, קודם כל חג פורים ולאחר מכן חג חנוכה. פורים שמח.